טסנו לתאילנד פרק 4. אנחנו בדרך לפוקיט. תראו איזה דרך יפה. אנחנו הולכים לעצור בשוק. זה מקום שאומרים שהוא המקום הכי יפה לתמונות בתאילנד. אז הולך לעלות לכם הרבה סרטונים משם. טוב, לא צילמתי לכם, אבל עצרנו מ-7 אלבן. קנינו שתייה. ואנחנו ממשיכים בדרכנו. טוב, אז הגענו. עכשיו אנחנו עושים פה כמה תמונות. אפשר גם לעלות לסירות, אבל אנחנו נעשה את זה אחר כך. יש פה טרמפולינות כאלה שאפשר להצטער עליהן. אני לא בטוחה שזה בכלל טרמפולינות, האמת. סתם תייגתי אותם ככה. טוב, אז עכשיו נכנסנו לאוטו ואנחנו ממשיכים בדרך. האמת שגם אכלנו שם, כי זה היה מין כזה בית קפה. גם. אנחנו מגיעים עוד שעה, ואני אעצים בהמשך. טוב, אז הגענו. אנחנו הולכים לשים את הדברים בחדר וללכת לקניון. והיינו במלון הזה שנה שעברה, וכאילו, כי אנחנו... ואנחנו הולכים לקניון שהכי אהבנו שנה שעברה, שיש מסעדה מגניבה ומוזרה הרצח, ועוד מלא חנויות ממש מגניבות, ואני הפעם הולכת לצלם לכם הכל. תישארו, כי זה ממש... כאילו, מה שאנחנו רואים בסרטונים היפנים האלה, יש פה. שאנחנו הולכים להיות קצת קודם בבריכה, ואז ללכת, כי הקניון נסגר רק ב-10 בלילה. אגב, אצלי עכשיו 4:30, אצלכם 12. בוקר טוב, חמודים. אז בינתיים שעושים את הצ'קאוט, אמרתי שאני אעשה לכם סיבוב. בתקווה שאני לא אלך לאיבוד. כרגלי, הלכתי לאיבוד. בסדר, לא נורא, אנחנו ננסה... אני חושבת שאני הגעתי לצד השני של המלון ואין לי מושג איך ציפית. אני אומרת לכם, אני עושה פשוט. יופי. טוב, אז פה יש כזה מקום כזה. ממשיכים ללכת. יש פה בריכה. הרגשתי את המים והם חמים. יש פה בר, אפשר לשבת ולאכול בתוך המים. יש מסעדה, כיסאות, ושם יש ים. לא מאמינה ש... תקשיבו, אני חייבת שמישהו... אם יש פה איזה מישהו שדוב במחשבים שיסבירו לי, למה כל מה שאני מצלמת לכם, או לא נשמר או פשוט נמחק. כי צילמתי לכם סרטון ש... סיור של המלון הקודם שהוא באמת היה מטורף ופשוט נמחק לו. יש פה כאילו הכל פה זה לרוב זה בריכה. עכשיו אנחנו נמשיך וכמובן כאילו מה שיש לזה במלון זה לרוב בריכה. אוקיי, פה יש כזה בריכת ילדים, עוד בריכה, מגלשה, עוד מסעדה. פה יש כזה אזור לילדים ופה יש מסעדה וכזה טניס. לא טניס, נו איך רואים את זה? מסקו, לא, נו איך שור על זה? לא, אני לא מבין שזה נמחק לי. מישהו חייב להסביר לי למה כל הזמן שאני אתן אתם נמחקים לי, כי המלון היה מטורף. פה יש חדר כושר. אני לא יכולה להיכנס כי צריך זה מפתח, ופה יש בפנים כמו אתם יודעים מה זה דנילנד? אז זה דנילנד שווה. פה יש מסעדות, אתם רואים? זה מסעדה ממש טעימה. הנה פה, ותראו, שכחתי להראות לכם אם אנחנו ממשיכים. אז יש פה כזה סנוקר כזה של כדורגל, אתם מבינים? בואו נכניס אחד, למרות שהמורים עם הלבן. הנה אתם רואים, זה ככה כזה, זה אפשר כזה לשחק פה. פה יש סנוקר אמיתי בחדר כזה של משחקים כאלה. אתם רואים סנוקר?
כל מיני דברים, פוף, יש שם גם טלוויזיה. מאוד מאוד בקטע של מסעדות כמו שאתם רואים. יש שם, פעם נכנסתי לשם. זה טעות, כי זה החדר, זה המטבח. חשבתי שזה החדר אוכל. אני לא מוצא את החדר אוכל, אבל עכשיו אני אעלה ללובי. לראות אם... אני מקווה שהמשפחה שלי סיפרה לי. הנה הם בדיוק הולכים. זאת חנות ש... לים כזה. חזרתי, והביאו לנו כזה שקה עם מגבת קרה. אז עכשיו אנחנו בדרך לחדר, והביאו לנו כזה צנות של הכל כלול, כי שילמנו, כי יש אפשרות לשלם כי יהיה הכל כלול, אז עשינו את זה. זה ממש מגניב. נכנסים לחדר ותראו, תראו משהו. וואו, מהמם, טוב. נכנסים לחדר, סיור חדר בזריז, מקלחת, שירותים, אמבטיה וזה. טבונים, ארונות, מיטות, ויציאה לבריכה. טוב, אז היינו בבריכה, בסוף לא הלכנו לקניון כי זה קרה מאוחר. וגם שתינו שייקים בבר בבריכה. היה ממש כיף. עכשיו אנחנו בדרך למסעדה. ואגב, יש עוד מלא מלא חלקים שאני לא הראיתי לכם במרכז. עשיתי לכם כזה סיור חפיף. אם אתם רוצים סיור אמיתי, תגיבו לי למטה בתגובות. עכשיו אנחנו בחדר כושר. והנה אני יודעת שזה לא הלוק לחדר כושר. אבל לא נורא. הם מתמודדים עם מה שיש, אנחנו גם כאילו מחר הולכים לסיעות על זה. שזה כבר נגמר הבגדים. כי צמצמנו באמת יותר מדי באריזות השנה. מה לעשות? אנחנו כזה בחדר משחקים, ועושים פליאה למטרה. עכשיו חזרנו לחדר, וזהו, נתראה בפלוג הבא.